נמאס לכם לעבוד בפקקים? הרב-קו לא עובד לכם כמו שצריך? לא בא לכם למשכן את הבית בשביל נסיעה במונית? והחום של המזרח התיכון, וואלה, לא עובד טוב עם רכיבת אופניים. יש לנו את הפתרון המושלם בשבילכם, והוא רק עולה 300 יורו. כרטיס טיסה לטלין שבאסטוניה יפתור לכם את כל בעיות התחבורה. פשוט מאוד, היא בחינם. אם כן, אסטוניה היא מדינה בלטית. בלטים זה ליד הסקנדינבים, אבל הם פחות יפים. אסטוניה, לא סתם, הם גם מאוד מאוד יפים. אסטוניה תפעיל תחבורה ציבורית בחינם לאזרחיה. חל מ-2013, התחבורה הציבורית הייתה כבר בעיר טלין, היא רפה, הייתה חינמי. היא לא בירה? היא בעיר טלין, אמרתי בעיר, לא בבירה טלין, אמרתי בעיר טלין. אני רק ציינתי שהיא בירה. עיר הבירה? עיר הבירה. הנצחית. עיר הבירה הנצחית של אסטוניה, שלא תחולק לעולם. היא חינמית, התחבורה הציבורית היא חינמית לתושביה. ועכשיו הנסיעה בתחבורה ציבורית ברחבי אסטוניה, דנה, תהיה חינמית רק לאזרחיה. ואולי... לא, עד עכשיו הם עשו פיילוט בטלין, ועכשיו הם פותחים את זה לכל המדינה. כן, וזה עובד? שזה אגב אייטם על אסטוניה שלא עוסק באירוויזיון, שאני עדיין בהלם מזה. כן. זה לא השיר של אסטוניה לאירוויזיון, זה אייטם אמיתי. עכשיו, מסתבר שיש פרופסור או איזה מלומד ישראלי בשם עודד כץ, שחקר את הסיפור הזה של טלין, וגילה שבפיילוט הזה, שבו הם נתנו לאנשים לנסוע בחינם לתחבורה ציבורית, העיר הרוויחה 20 מיליון יורו. אף אחד לא יודע. העיר התעשרה ב-20 מיליון לירו מזה. אולי כי עוד אנשים הגיעו, וזה יגביר את התנועה. א', עוד אנשים הגיעו, ב', כנראה שאנשים הפסיקו להשתמש ברכבים. אין זיהום, אין תאונות. אין לי מושג. צריך תחבורה ציבורית בשביל שזה יעבוד בחינם. בדיוק, זה מה שגנבת לי. אם היא תהיה טובה, זה יכול להיות, זה דבר... אני חושב שהפורום הזה אולי יסכים להתאחד בקריאה של לעשות כזה דבר גם בישראל. להתחיל בירושלים. אתה יודע, עוסקים בכל מיני אייטמים על תעבורה בישראל. לא, אנחנו לא פטריוטים בינלאומיים. די, זה פעלה. כל העולם מדבר. אבל זה נשמע לי כמו מה שעשו באיסלנד או בפינלנד עם השכר... לא, זה שונה. זה גם מדינות שגידלו במערב, לא רק באיסלנד. אתה תראה, הרבה כלכלנים כותבים על זה. אני מרשר שפועל לגעת עוד זמן. בסוף מדינות יצטרכו להתחיל לתת כסף לתושבים שלהם. זה בשוויץ קצת קורה. ולהתמוטט. קורה קצת בסקנדינביה. ולהתמוטט. לא תהיה ברירה. 20 מיליון יורו יותר השני.